מה את עושה? מסמנת צלצול. כי אין לנו. גאונה. מה קורה בנות, תגידו? יש מצב אני תופס איתכם טרמפ? אין נתקעתי. לא, אנחנו כבר די מלאות, סורי. נכון, קרני? מה? אבל אני בכלל בלי רכב היום. מה זאת אומרת? כן, מה זאת אומרת? כן, מה זאת אומרת? האוטו שלי במוסך, המנוע התקלקל. מה? גם מצחיקה אחת. איך לא אמרת? כן, איך לא אמרת? כן, איך לא אמרת? כן, אז איך חוזרים? טוב, בנות, נראה לי שאני צריך לזוז, אתן יודעות, הזמן טס ואני צריך להקדים. להקדים למה? לתפוס מקום לפניכם! מישהו בא לך מקולקל, דופק את המבט של הדיסטנס 007 פעם פטל עם חליפה של אדידס, מקללת וזה לא נשי, אוכלת וזה לא רגשי, תמיד בפה של אנשים, אל תקחי את זה אישית. הלו? היי. טרמפ? לא תדע, הסתדרתי. קברת.